שמו, אני הבן אדם הכי גרוע בלדבר מול מצלמה, אני אחד המשעממים. אני בטוח אסתכל על זה ואני אגיד, בוא נה, אני אכבל רציני. מה אני כבר יכול? איזה בשורה אני יכול לבשר לכם שאתם כבר לא יודעים? בוא נדבר תכלס. אני לא מוכר בארץ. אני כאילו מוכר, יודעים מי אני, אבל אני לא, בוא נגיד, סלב פה בארץ. אולי בלוס אנג'לס, כאילו בארצות הברית אני יותר מוכר, בגלל שעשיתי שם תוכניות, כל מיני קליפים לאנשים מפורסמים. חוץ מזה שאני גם מוזר של החיים, כי אמנם נראה סבבה, אבל אני מוזר, יש לי יציאות שהן לא במקום, אני חושב כאילו כמו איזה ילד בן 17 לפעמים. היו קצת חששות, כאילו משפחה, וזה לא אגיד מי, אמא שלי. אמא, רגע. כאילו, קצת פחדים, אתם יודעים, אני קצת חסר טק, לא באמת מחושב, לא יודע.